אתה חושב שאתה שחקן טוב? על. כן, שחקן על. סבבה. שחקן על! על. על, יאללה. נפץ. נפץ. מה קורה חברים? ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי, היום אני מארח את רועי פלדמן. מה קורה חברים? אז היום המטרה שלנו בסרטון, מטרת הלייקים, דבר אליי, עקפנו את השלוש שלנו. 4,000 עגול. 4,000 עגול. תסביר מה עושים עכשיו, זה סדרה חדשה, תסביר. רעיון שלי, רעיון שלי, פעם ראשונה שמישהו עושה את זה בארץ, אנחנו בעצם נבחר, כמו שאתם יודעים שמוכרים דף. רגע, שנייה, שנייה, חיל האוויר עולה ליד הבית של רועי, את המטוסים, שנייה. רגע, רגע, שנייה, נוחתים. אז מה שאנחנו בעצם נעשה היום, אתם יודעים שאתם מוכרים דראפט, יש לכם 5 אופציות בעצם בכל בחירה. אנחנו נבחר מספר, המספר שאנחנו מסכמים עליו זה 4. אנחנו בעצם לא נוכל לקחת שום דבר שיצא בבחירה הרביעית, כולל מערך. יאללה. מה שהבנתם, פשוט יאללה, בואו נתחיל ואתם תבינו איך זה עובד. אוקיי, לא נדפקנו. 3, 4, 3, כן? יאללה, אסור לנו לקחת את 4. נזכור. אוקיי. עזר. לא, לבנדובסקי האמת, אתה יודע? יאללה, קח. לא, עזר. לא, לבנדובסקי. לא, עזר. יאללה, יאללה. דיבלה בסוף? כן, בא לי להשאיר את העמדות התקפיות, אחי, זה הכי תוסס. אני לא אומר כלום, אחי. יאללה, אסור 4. אוקיי. עזר. אתה רואה? את קוטין נגיד אסור לקחת, אתם מבינים? כי הוא על הרביעי. כל הכל. יאללה, בסט, פיגו, בסט, פיגו, בסט. סטי, אופה, פה. מסי! אני מת. יאללה, רונלדו, 99. אני מת. נגיד את זה אבי, אסור לקחת. אירן! אני מת. סלח, כן, סלח, אין פה מה... בוא נה, אתה חולה על זה אבי. בבקשה משהו טוב ולא בארבע. טוב, מאוד. טוב דה פול, טוב דה פול. וואו, לי חזק מאוד. חזק. יאללה. גיקס, נדווד, גיקס, נדווד. טאדיץ'. אל שראוי נגיד אסור לקחת, וואו, עוזר לנו מוגזם. אז, אבל טאדיץ' זה רייטינג, אז ניקח אותו. לטס גו, אחי. מרסלו, 90. יו, לא, לא. גם אני חולה על טאובין, הוא שחקן, אחי. יו, אסור לנו את טאובין. הוא נלך על סרביה, לצערנו הרב. יאללה. יאללה, בלם, שמאל. אוף. קליל, קליל, איזו. וואו, מלטיני, קנברו. וואו, חזק מאוד ברזגלי, חזק מאוד. אהבת את החזק מאוד, אה? כן, כן. יואו. וואי, מזל שהוא לא יצא בארבע. בלינדו ונדייק. ונדייק. עכשיו להחליף, 15, אותם. מצב לא רע, מצב לא רע. מצב סבבה, יש לנו גם שוער. יאשין יסדר אותנו, בבקשה יאשין ולא בארבע. לטס גו! וואו! גו! למה למוכר? וואלה, אנחנו סבבה, אנחנו עומדים טוב. החמש פיקים האלה נורא נורא חשובים, בואו נקווה שלא נדפק. אוי ובוי. אתה חייב להגיד את המשפט הזה? כן, כן. יאללה. נו. לא, או. יש. ג'ורג' בסט. וואלה, הוא גם טוב, הוא נפץ גם בדיוק. נפץ, גם לכימיה עומד לנו בול. מי שלא רואה מצולמים, יהיה לינק למטה, סתם. יו. ממש טוב המרסלו הזה. לא עדיף, לא עדיף בנזמה. לא. לא. אז מה עושים? איפה תוקים אותו כאילו? או שלא תוקים אותו, אולי רייטינג. כן, אולי ברייטינג, בוא נראה. יאללה, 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 דפדף. רגע, אני מומחה בדברים האלה, תן לי רגע. לא. לא! וואו, וואי, יפה, סבבה. סנצ'ו אי אפשר. אפשר סנצ'ו, אבל לפחות עם אריה זה... סבבה. בחמש. סבבה, סבבה, תמשיך. בוכה. הדראפט לא רע בכלל. רגע. בהתחשב בנסיבות. יאללה. נו, משהו טוב.
לא. הוא לא יכול לעזור לנו בכלום, אז ייקח את... פיניאן נראה לי גם עוזר לך אפילו. נראה לי שהוא עוזר. לא, הוא לא עוזר. לא, איך יכול להיות, אחי? כי הם כבר על 10. איזה קטע, אבל הוא יהיה על 7, אז אם אתה שם אותו, לא? הוא מקבל יותר לינקים. עוזר? אבל זה עזר דברים. לא הבנתי. יאללה, המשכיות. רגע, אני רוצה 93. יפה, יאללה. נו! וואו, רגע, איזה מספר אסור לנו? שכחתי. 4, לא? כן. אני מת. קימי, רגע, רגע. נוסעים יקרים, נוסעים יקרים. יש פשוט טיסה ליד הזה. אני מת. יאללה, קימי. נו, נו. צבעים מבטיחים. יואו, וואי, טוב. טוב לנו. למרות שקלוז היה מסדר אותנו, לא? לא. מה לא? נותן כימיה לכולם, מה לא? לא הרבה, לא הרבה, אבל... סלאח חייב לעוף. סלאח חייב לעוף מאוד מהר. אז שים את זה. את מי? שים את אינסיניה. לא, אבל אני צריך משהו לכימיה. הוא לא יקבל כימיה? אין סיכוי שהוא לא יקבל כימיה. שומע, שים רגע את אינסיניה אחרי זה. אין סיכוי, אחי. לא יקבל לך 3+3+ משהו, נדעת. אה. מה הגיוני? נו! וואו, בובי מור, וואו. אוי, כמו זה יפה. על ונדייק, בטח. מה, דרפת יפה אבל. כן, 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 בוא נעשה פה 193 רק. כי יש לנו ספסל עם רייטינג מטורף. לא, לא, לא. יאו, נראה לי עוזר לנו על שעורי הזה. לא! ובחירה האחרונה. מה? שלוש האחרונות גמרו אותנו. אין לי כוח. זה גרוע זה, אחי, זה גרוע זה. אוף. אין פה 193? לא, אין סיכוי, אה? 98. לא. אין פה, אה? אתה יכול להשיג בטח 191. אוקיי, זה מהכימיה. צריך עם הספסל, יהיה לך 192. אתה זכניס את האזרד, יש לך שם שתי נון ררים, יגנו. אחי, ספסל מפחיד, זה ספסל ל-195, אחי. מאמן אולי? לא, זה לא כזה קריטי. מה לקחה? שונה? סתם מישהו, בלפשי. מה, מה? זה... באמת. לקח אותו. אז חברים, כמו שאתם רואים, 192, הוא נשמע כזה... טרפטרה, ביזיוני. שקט! כמו גנון. אז חברים, שנייה, לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה להגיד משהו. אני אולי לא אומר את זה מספיק, באמת, אני חושב שאני באמת לא אומר את זה מספיק. אני רוצה להגיד תודה רבה, באמת תודה ענקית על התמיכה בערוץ בזמן האחרון. 20,000 רשומים, זה לא מובן מאליו, ממש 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 מעריך את זה. רציתי לשתף אתכם באיזה סרטון שצילמתי מהפלאפון. הפקעתי איזה קיק-אוף מעניין, קיק-אופים אפשר להגיד. אני אשמח שתראו את זה, ואחרי שאתם רואים את זה כמובן, תשלחו לי באינסטגרם איזה קיקופים אתם מפקים. תמיר לוי 15 כמובן, אל תשכחו לתת בסאב, בלייק ולשתף את הערוץ, עוד פעם אני אומר את זה. זה ממש ממש חשוב לי, כמובן תשתפו גם את הערוץ של פלדמן, ממש ממש מעריכים אתכם, ותהנו מהקיקופים. כמו שאתם רואים, דראפט 192, כמובן אם תרשמו לי למטה אם אתם רוצים שאני אשחק ונצח אותו. אז חברים, תודה רבה לכל מי שהיה פה, תראו אותו מתעלף בצד, אין לי מה להגיד את זה. תודה רבה לכל מי שהיה פה.
מעריך אתכם. אם נהניתם מההתבזות, תיתנו לייק, תירשמו לו לערוך. תודה רבה, זה היה קשה, אני רואה. אז חברים, נתראה בסרטון הבא, יאללה.